Bravo, bravo, mi sono capace di genia! Wir werden aber da in Dani! Aber ich habe mir das Sekka dazu, wir warten an, bis heute. Zachi! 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 רקדנים ומוזיקאים חברים בלהקת מחול שנקראת להקת שקטק. להקת שקטק חוגגת בימים אלה 25 שנות. צהריים טובים, מה שלומכם? יותר טוב. צהריים טובים, מה שלומכם? חברים, לפני שנתחיל במפגש המיוחד הזה בינינו, אני רוצה... שלו, ופשוט נחזור עליהם. מוכנים? גבירותיי ורבותיי, דני! עכשיו אני עושה ככה, תעצרו בבת אחת, בסדר? צחי! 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 צח! אוקיי. אז אנחנו רקדנים ומוזיקאים, חברים בלהקת מחול שנקראת להקת שקטק. להקת שקטק חוגגת בימים אלה 25 שנות. צהריים טובים, מה שלומכם? יותר טוב. צהריים טובים, מה שלומכם? חברים, לפני שנתחיל במפגש המיוחד הזה בינינו, אני רוצה...
קצב מהו? מהו קצב? קצב הוא כל צליל שחוזר על עצמו, נכון? אז אנחנו נבחר לנו את הצלילים, כל אחד עם הצליל שלו, ופשוט נחזור עליהם. מוכנים? אז הוא יוצא לי קצב. כל צליל שחוזר על עצמו יוצא לי מה? קצב.